בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נלמד קצת סוג מחשבה שאנשים לא אוהבים. אנשים אוהבים צחוקים. אנשים אוהבים לצחוק, אנשים אוהבים לשמוח. זה נחמד. לפעמים זה לוקח אותם, קצת מוציא אותם מהצרות. יש את הדברים שרבי נחמן מברסלב כותב. שמחה, שמחה, כי בשמחה תצאו, על ידי השמחה יוצאים מכל הבעיות, יוצאים מכל העניינים. אבל צחוק, צחוק אבל. זאת אומרת, כל אדם יודע שיש גבולות שבהם לא עוברים, בהם לא צוחקים. אם מישהו יבוא ויבזה את אבא שלך לפני כולם ויגיד לו, אני רק צוחק עליו, אז אם זה אדם שהוא אלים, הוא יגיד, אין בעיה, עכשיו אני אראה לך איך אתה מצליח לראות מאמצע המצח. כי פשוט העיניים שלך יעברו לשם. תן לו אגרוף אחד, יעלה לו את העיניים למעלה. או אדם אחר שפשוט התחילו לבזות אותו ולהשפיל אותו ברבים, והכל זה בצחוק, צחוק, מה עשיתי? לא, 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 לא. מה התכוונתי? אז כל הדברים הללו, האנשים מבינים, יש גבול. העניין הוא שלפעמים בעניינים של תשובה אנחנו רואים שהעסק הוא אחר. הרבה פעמים אתה רואה בן אדם שהוא שומע הרצאה, שומע דברים, שומע על גיהנום, שומע על גן עדן, שומע על אסונות, שומע על קרת, שומע על דברים השם ירחם. אבל הוא אומר, עזוב, לא בדיוק. עזוב. לא בדיוק. מה זאת אומרת לא בדיוק? אבל זה כתוב. לא הגזימו גוזמה באלמה, לא באמת התכוונו לזה, אתה לא הבנת, וכו' וכו', ולא בדיוק. צוחק. אם אנחנו נשים לב, המושג צחוק מופיע בתורה כמה פעמים. הפעמים הראשונות שהוא מופיע זה בפרשת וירא, בפרק י' ת'. בפסוק י' ד'. שמה אחרי שהמלאכים הגיעו ללוט, ובאו ואמרו לו, אנחנו מחריבים את העיר. מחריבים את סדום. זהו, בשליחות השם. כי משחיתים אנחנו את המקום הזה. ויצא לוט וידבר אל חתניו לוקחי בנותיו ויאמר קומו צאו מן המקום הזה כי משחית אדוני את העיר ויהי כמצחק בעיני חתניו. מה זה ויהי כמצחק בעיני חתניו? מה זה ויהי כמצחק בעיני חתניו? בא לוט, אומר להם, אתם יודעים, אנחנו הולכים... המלאכים באים לשרוף פה את כל העיר. לא, נכון, אתה צוחק עלינו? אמר להם, לא, אני לא צוחק, זה אמיתי. איזה בתחן אתה. אתם תשרפו. אתה סתם עושה לנו מתיחה, נכון? אתה לא מתכוון לזה. מה למה? אתם עוד רגע לא תהיו פה, לא יהיה למי לעשות מתיחה. כן, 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 אנחנו מכירים אותך. איזה חזק אתה, איזה חבר'ה מן אתה. מה הוא עושה בשלב הזה? מה הוא עושה? לוט מתייאש. למה הוא מתייאש? הרשע רירש, רבי שמשון רפאל הירש, הוא אומר שהוא התחנן והשביע אותם וניסה כל דבר. ועם כל זה שום דבר לא עבד.
אם אנחנו נשים לב, אומר רבי שמשון רפאל הירש, יש דבר מוזר. ללוט גם היו בנים. אבל מהבנים שלו הוא מתייאש. הוא יודע שהבנים שלו לא ישמעו לו. אין סיכוי. הבנים אבודים. הוא אומר לו, לפחות חתנים, אני אבדוק. אולי יש סיכוי שהם ישמעו. פעם אחד מגדולי ישראל אמר, חתן הוא חייב להיות תלמיד חכם. אבל בן לא. למה? בן אי אפשר לבחור. חתן אפשר לבחור. אז לוט ניסה לבחור, הוא בחר חתנים יחסית טובים. שהם כאילו היו המובחרים שם בסדום, מישהו שהכי פחות רשע. צוחקים לו בפרצוף, ולוט הזקן חי במין בדידות כזאת. אומר רבי שמשון רפאל הירש, הוא חי כאילו עם המשפחה, אבל אף אחד לא סופר אותו. זה מוות בחיים. כשהזקן מדבר, או הנה מה עכשיו יש לך סבא, או הולכים להחריב את העיר, כן, מה שתרצה. מה אתה אומר? ישרפו לנו את העיר? כנראה אתה עדיין מסויעת ממלחמת העולם השנייה. מזלזלים בדברים. לצערנו, כשהרבה גדולים בשואה, לפני השואה, אם זה החפץ חיים, אם זה גדולים אחרים, באו ודיברו, זהירות, יגיע השואה, זהירות, יגיעו אסונות, והיא כמצחק בעיני חתניו. אנשים לא ספרו אותם, אנשים כתבו כתבות בעיתונים. סתם, אפילו אחרי שהיטלר נבחר להיות ראש ממשלת גרמניה, כתבו פה בארץ איזה עיתון, שהשם יחזיר אותם בתשובה, טיפשים, שהם לא היטלר של מיין קאמפ, זה לא אותו היטלר שהוא ראש ממשלה, הוא בכלל לא התכוון לזה, מה שהוא כתב במיין קאמפ זה סתם בגלל, אתה יודע, צעדים פוליטיים שיבחרו בו. עכשיו הוא יראה לכולם כמה הוא בן אדם, עכשיו הוא יראה לכולם כמה חשוב לשמור על היהודים, כמה צריך לשמור על גרמניה וכו' וכו'. ככה הם כתבו. והרבנים אמרו, אתם הלא נביאי הזעם. ואם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה שזה לאורך כל הדרך, מנוח, דור המבול. או, בונה טבע, כן, כל הדור צוחק עליו. דרך אברהם אבינו, שכל הדור צוחק עליו. והוא אברהם העברי, אף אחד לא סופר אותו, ודרך הלאה. לוט, והיא כמצחק בעיני חתנה, ותקופה מאוחרת יותר. משה רבנו, שהיו מבזים אותו, ומשפילים אותו, וצוחקים עליו, בלי סוף. דברים, ואם זה ירמיהו כשמוכיח אותם. וזה בעצם הרעיון הזה של לצנות אחת או חלק מהתוכחות. בן אדם יכול לבוא ולעשות דברים ודרשות ועניינים. פתאום בא ליצן אחד, זהו, צוחק. הבן של בבא סאלי, רבי ברוך אבו חצירה, הוא כתב סיפורים מאבא שלו, מה שהוא שמע מאבא שלו. והוא סיפר שאבא שלו יצא בשצף קצף נגד הפאה. שאף נכדה, אף בת, אף קלה לא תשים פאה. והוא אמר, כל אישה ששמה פאה על הראש, עם הפאה הזאת ישרפו אותה בגיהנום. פשוט. הייתה שם אחת מבנות המשפחה, היא צחקה. היא אמרה, או, אני יש לי פאה קצרה, אז היא שרף מהר, ככה אני אצא מהר מהגיהנום. אז אתה צחוקים. מאותו יום שהיא צחקה על הדברים של הבבא סאלי, היא קיבלה כאבי ראש נוראים. הלכה לרופאים, הלכה לרפואות, כדורים, זריקות, תרופות. כלום לא עוזר. אחרי חודשים של סבל נורא, היא עשתה חשבון נפש והבינה, אולי זה בגלל שצחקתי על הדברים של הבבא סאלי. ילכה לבבא סאלי, אמר לו, רבי, סליחה, אמרתי ככה. אמר לה, בסדר, אבל את רוצה שיעזור לך כאב ראש, יעבור לך כאב ראש, תוריד את הפאה. לא, לא, הרב, אפשר לוותר על זה, רק תמחה לי על זה תוריד את הפאה, יעבור כאב ראש. לא, תישארי עם זה עד יום המוות. הרבה פעמים בן אדם, אתה בא, אתה מדבר איתו, אתה אומר לו, והוא כבר מתחיל להתחזק, ואז מגיע איזה ליצן תורן, מקרר אותו. זה עמלק, אשר קרחה בדרך. העמלקים
התפקיד שלהם לא להוציא אותך מהדרך. לא, אין בעיה, תשאר בדרך שלך, אבל נקרר אותך. נקרר אותך, נקרר. אל תהיה חם למה אנשים יתברך. איך הגמרא אומרת בברכות דף כף, למה קדמאי הראשונים, הראשונים, היו נעשים להם ניסים. איך שמבקשים, מקבלים. אומרת הגמרא, קדמאי מסרו נפשיו הקדושת השם. היו אש להבה, אש להבה בשעה שבאו אליהם, ואמרו להם, נורא והיום, דברים נגד התורה, נגד השם, נגד משיחו, באו ומחו ועשו והשתה. היום בא בן אדם, בסדר, בסדר, מה נעשה? הרב הזה אמר ככה, אחד שקורא לעצמו רב, הולך ומשתתף בכל מיני מצדים, לא נורא, מה נעשה? כל הדברים הללו הם בעצם ליצנות אחת גדולה, שהאדם חי במין בחינה והיא כמצחק בעיניך תנף. וזה מה שאומרת המשנה בסוף מסכת סוטה, הגמרא בסוף מסכת סוטה, שאחד מהדברים זה ושר מרע משתולל. מה זה ושר מרע משתולל? אדם ששר מרע, שמדבר על עניינים, פגם הברית, מדבר איתך על שבת, מה זה משוגע זה? עזוב, זה פנאט, אל תשמע לו. בוא, אנחנו, יש לנו יהדות מתונה. אנחנו מקבלים את כולם. ברוך הבא למועדון, אתה רוצה, תתחתן עם עגבנייה, אשתך יכולה להיות מלפפון, אתה רוצה אפילו להתחתן עם קרן של היפופוטם, גם ברוך יהיה, אין בעיה. לא משנה. עם תפוחי האדמה, אשריך ואשר חלקך. יש אנשים, ולצערנו, יש פה בארץ, את המין בלבול הזה, שכשבן אדם בא ומדבר, דברים שהתורה אומרת בסך הכל, לא ממציא, לא. אוהו, זה משוגע, אתה מחמיר עלינו, מה אתה, השתגעת? צוחקים, מה אתה? מה השטויות האלה? הם אומרים לך, מה אתה? זה המילים, והיא כמצחק בעיניך תנב, והיא כמצחק בעיני העם. וצערנו, מהחתנים לא נשאר זכר. נקווה שאותם צוחקים יספיקו לחזור בתשובה לפני, ויזכו להבין שוואי כמצחק בעיניך תנב, סופו שריפה, סקילה, הרג וחנק, ובלי סוף צרות. עדיף לחזור בתשובה לפני כן, ולא לסיים כמו החתנים שלו.